אני מביט על המסך, וזה עושה לי די עצוב. הכיתה חלפה הלכה לה, מי יודע מתי תשוב. העכבר נהיה למלך, המקלדת למלכה. הסטודנטים בשחור הם מכבים את המצלמה. ויהיה תואר, ויהיה תואר, כן, בכנרת אני נזכר. אך הסמסטר הזה, בזום אני נשאר. הנה באה הקורונה, סדר יום חדש נבנה, כי המדיום הוא המסר, מקוון זו לא כיתה. אז למדנו כל הלילה, לתפעל את המחשב, לקריין את המצגת, ובזום להשתלט. ויהיה תואר, כן, בכנרת אני נזכר. אך הסמסטר הזה, בזום אני נשאר. הנה בא סטודנט שנה א', מבקש קצת הקלה, לא רגיל ללמוד בבית, תבטלי את המטלה. הרכזת מספרת, התלונות נערמות, בעולם חושבים קורונה, והסטודנטים על מטלות. ויהיה תואר, יהיה תואר, כן, בכנרת אני נזכר. אך הסמסטר, בזום אני נשאר. הנה בא עוד מייל מהסטודנטים, והוואטסאפ שלי מוצף, מטלות וגם מצגת, מאוד קשה ללמוד לבד. אז אמרתי לסטודנטים, תשנו את המסגור, במקום תלונות וקושי, המשבר הוא הזדמנות.